אהלן חברים, מה נשמע? בוקר טוב. רציתי להתייחס לאיזו נקודה, מדי פעם אני נתקל ונפגש עם אנשים ועם השאלה הזאת, למה אני לא מרגיש את הפטריה? יש כל מיני סיבות למה, אבל אחד מהסיבות שעליתי עליה בגלל שלקים פעמיים ביום. לא יודע למה אנשים יש לכם נטייה לקחת פעמיים ביום. זה לא תמיד נכון. לפי הסקרים של בבא משה, למשל, של 3,000 איש, אז 85% מהמשתמשים, 85% זה רוב מוחלט, לוקחים פעם אחת ביום, בבוקר, גרם אחד על בטן ריקה. ולדעתי זו שיטה הכי טובה וזה עובד הכי טוב. אבל כשמפצלים את המינון לפעמיים, אז גוף לא מספיק להיות, להתגעגע ולהיות רעב לפטריה. אז כשמוסיפים עוד קצת, אז מה בכך? לא מרגישים. גם מחר בבוקר, בגלל שלקחת בערב, זה עדיין עובד, ואז תיקח עוד חצי גרם, אתה לא תרגיש את זה. אז בוודאי שעובדת גם ככה, בצורה המפוצלת הזאת, אבל לאותם אנשים שטוענים שחסר להם משהו בהרגשה, אז זאת הסיבה, ותנסו לקחת פעם אחת ביום, בבוקר, ואולי המצב ישתפר. זה לכל החבר'ה שלקחים פעמיים ביום. ברכה והצלחה.